סוחים דף יוטס. נתחיל בשמונה שורות מסוף העמוד הקודם. אמר לי רב אשי לרב כהנה. ציטטנו לפני כן שרוב אומר לא רבי יויסי סובר כמו רבי עקיבא ולא רבי עקיבא סובר כמו רבי יויסי. אז מה הוא מתכוון ומאיפה הוא יודע את זה? זה הגמרא עכשיו הולכת לפרש. דבר אחד אנחנו כבר יודעים. מה רב עקיבא אמר? רב עקיבא אמר ביוטחס עמוד א' שאוכל שנטמא מטמא עוד משהו. אוכל שהוא שני יכול לעשות שלישי. זאת אומרת שיש בחולין מושג של שלישי. הוא דרש את זה מפסוק שכתוב וכל כלי חרץ אשר יפול מהם אל תוכו, כל אשר בתוכו יטמא. מה זה יטמא? הוא טמא ומטמא הלאה. אז על זה אמר רובה, רבי יוסי לא סובר את רבי עקיבא. נצטרך לראות עוד מהתוכחה. ורבי עקיבא לא סובר את רבי יוסי. איזה רבי יוסי? שמה אמר? אומרת הגמרא. אמר לי רב אשי לרב כהנה. בשלוימי רבי יוסי לא סבר לה כרבי עקיבא, אנחנו יודעים מאיפה. יש לזה הוכחה. לתניא, כתוב בברייתא. אמר רבי יוסי. אנחנו יודעים שיש דרגות. בחולין יש רק שני, אין שלישי. בתרומו יש גם תומת שלישי, אבל לא רבי. בקוידש יש גם רבי. ורבי יוסי עכשיו הולך לסדר את המקום. מניין לרביעי בקוידש שהוא פסול. הכוונה פסול שהוא נטמע, אבל הוא לא יכול לטמא מישהו אחר. אין חמישי. מה המקור? ודינו. מה מחוסר כיפורים? שמותר בתרומו, פסול בקוידש. שלישי שפסול בתרומו אינו דין שיעשה רביעי בקוידש. כתוב ככה, בתורה כתוב שאדם טמא שטובל הוא לא טהור לגמרי עד השקיעה. זה נקרא טבול יום. טבול יום הוא לא טמא את אותה טומאה כמו לפני שהוא טבל, הוא לא ראשון לטומו, הוא לא אב הטומו, אבל הוא לא טהור לגמרי. יש לו דין של שני לטומו. מותר לו לאכול חולין. תרומה אסור לו לאכול. עכשיו, בוא נעשה רגע חשבון. מה זה חולין? חולין הם שני. אין שלישי בחולין. לפי איך שנראה כאן. אז לכן, הטבול יום הזה אסור לו לאכול תרומה. אסור לו לאכול תרומה? סימן שיש שלישי לתרומה. כל שני שפסול בחולין לא יעשה שלישי לתרומה, כמו טבול יום שיעשה שלישי לתרומה. זה תרומה. עכשיו, יש שלב הבא. אחרי שהעריב השמש, שקע עליו החמה, גמרנו, הוא טהור. מה זה אומר טהור? שהוא כבר לא פוסל תרומה. אבל מה? אם הוא אחד כזה שצריך להביא קורבן, למשל, יולדת, שצריכה להביא קורבן, זה נקרא מחוסר כפרה, עוד לא הביא את הקורבן שלו, את הכפרה שלו. אפילו שמותר לו לאכול תרומה, אסור לו לאכול קודשי. קודשי הוא לא יכול. זאת אומרת, שהאדם הזה, ש... הוא כבר לא שני, הוא כבר ניתר יותר, הוא רק שלישי, שהוא עצמו כבר יכול לאכול תרומה. קודש אסור לו לאכול. אז מה יוצא מכאן? מה מחוסר כיפורים שמותר בתרומה? בכל אופן פסול בקודש. אם הוא יגע בקודשי, אם הוא יפסול אותם, שלישי שפסול בתרומו אינו דין שיעשה רביעי בקוידש. זה המקור שלנו. שתי דברים למדנו כאן.
א', למדנו שלישי פסול בתרומו, ועל פי זה אנחנו מתקדמים שלב רביעי פסול בקוידש. עכשיו מוסיף רבי יוסי ואומר, ולמדנו שלישי בקוידש? זה מן התוירו, זה לא צריכים קל וחומר, הוא רביעי מקל וחומר. שלישי מן התוירו, מה המקור? דכסים, והבשר אשר יגע בכל תמה לא יאכל. ככה התורה אומרת בקוידש, בשר של קוידש שיגע בכל תמה. מה זה כל תמה? כל דבר שאי פעם התורה קראה לו תמה, מה דינו? לא יאכל. נו, שני, אנחנו לא יודעים שהוא נקרא תמה? נקרא? איפה? עכשיו בפסוקים שלנו אמרנו ששרת שהיה בתוך כלי, כל מה שהכלי נהיה ראשון, האוכל והמשקה שנכנסו שהיו בתוך הכלי הם שני. אז אם כן שני, התורה קוראת לו יתמו תומה. אז מי לא עסקינן דנגע בשני? רואים מכאן ששלישי בקוידש זה מפורש במיקרו, רביעי מקל וחומר. רביעי מקל וחומר איזה? כדי אמרינה, מה מחוסר כיפורי שמותר בתרומו פסול בקוידש, שלישי שפסול בתרומו אין דין שיעשה רביעי בקוידש? טוב, עד כאן זה הקל וחומר שמי אמר? רבי יוסי. עכשיו אומר רב אשי, אומר רב אשי לרב כאן, בוא נעשה חשבון. איסר כדאי תוך שרב יויסי סבר כמו רבי עקיבא, שמה? שגם בחולין יש שלישי, לא רק בתרומו, בחולין יש שלישי. אז כשהוא בא ללמוד קל וחומר מתבוליו לטמא עוד משהו בתרומו, הוא היה צריך לפסול בתרומו רביעי, ואחר כך שהוא מוסיף קל וחומר להוסיף עוד משהו בקוידש, היה צריך לפסול בקוידש חמישי. אם בכל אופן רבי יוסי כאן אומר שלישי לתרומה ורביעי לקוידש ולא רביעי וחמישי, על כורחנו שבחולין הוא סובר לא כמו רבי עקיבא שיש רק שני בחולין. ואיסא כדאי תוך סבר כרבי עקיבא נתננה מרביעי בתרומה וחמישי בקוידש, פסיק. אז מהברייתא הזאת מוכח שרבי יוסי לא סובר את מה שרבי עקיבא אומר ששלישי בחולין. זה הבנו. אלא שואל רב אשי את רב כהנא, רב עקיבא לא סובר כרבי יוסי מנולון, מאיפה אתה יודע שרב עקיבא לא סובר גם את הקל וחומר של רבי יוסי, ולשיטתו באמת יהיה רביעי בתרומה וחמישי בקוידש? ענה לו רב כהנא, אני אגיד לך למה, דלוי לשתמת תנה וליסנה רביעי בתרומו וחמישי בקוידש ונאמר רבי עקיבא. לא מצינו באף מקום תנה כזה שסובר שיש רביעי בתרומו וחמישי בקוידש, ושאלנו מי זה ונענה שזה רבי עקיבא, לא מצאנו. אז הגמרא מתפלט, וענן האוכן איקום וניסמוך, מה בגלל שלא מצאנו נוכיח בצורה ברורה שרב עקיבא לא סובר את זה? נופק רב אשי ואיתם הרב כהנה, והלכו לחפש ראיה, דוק ואשכח, מצאו ראיה מפורשת, משנה במסכת חגיגה, דתנה, הכלי מצרף את מה שבתוכו לקודש אבל לא לתרומו, והרביעי בקודש פוסול והשלישי בתרום. יש כאן רעיון כזה, אוכל שיתמה משהו אחר צריך לגעת בו, אם הוא לא נוגע בו הוא לא מתמה אותו. אם הוא נמצא איתו יחד באותו כלי, זה לא אכפת לי, זה לא נחשב שהוא נוגע בו. אבל לגבי קוידש, הכלי מצרף את מה שבתוכו לקוידש. למשל, יש לנו כאן כלי, ובצד אחד של הכלי יש אוכל של קוידש,
בצד השני יש עוד אוכל של קודש, והם בכלל לא נוגעים אחד בשני. לא נוגעים בכלל. ונגע עכשיו דבר תמה, בוא נגיד איזה איש תמה, נגע בבשר שבצד אחד. אני אומר, כאילו הוא נגע בכל מה שבתוך הכלי, אפילו שהוא לא נגע בכלי. וגם האוכל השני נטמע. זה נקרא, הכלי מצרב מה שבתוך אוכל הקודש. אבל לא לתרומו. אם זה יהיה תרומה ככה, זה לא יהיה תמה. עוד מעט הגמרא תבאר, האם הצירוף הזה הוא דאורייתא או דרבנן. דין שני כתוב שם, והורבי בקודש פוסול. מה זה פוסול? הוא עצמו תמה, הוא לא מתמה אחרים. והשלישי בתרומו. טוב, עד כאן משנה בחגיגה. רואים שהתנא הזה סובר? שבתרומו יש שלישי ובקודש יש רבי, לא יותר. ואמר רבי יברא ואומר רבי יוחנן, מה המקור שלנו לכל הדין הזה שכלי מצרף מה שבתוכו? המקור שלנו זה מעדותו של רבי עקיבא הנשנית משנה הזו. דתנת, יש משנה במסכת עדויות, הוסיף רבי עקיבא הסולת והקטוירס והלבוינו והגחלים שמיועדים לקודש, שאם נגע תבול יום במקצוע סון יש הרמת גחלים, ומישהו שהוא תבול יום שהוא שני נגע במקצוע סון, פסל את כולם, כולם נטמאים. אז מה רואים מכאן? רואים מרבי עקיבא פה שכל הגחלים נחשבים מצורפים לצירוף אחד. אני לא אומר גחל אחד נטמע והוא מתמת מי שאחריו והוא את מי שאחריו והוא את מי שאחריו, כי אם ככה אין, יש לזה סוף, אי אפשר שכל הגחלים יטמעו. אם רבי עקיבא אומר שכולם פסולים, סימן שיש כלי מצרף את מה שבתוכו אל הקודש. אז אם ככה יוצא שהתנא בחגיגה מי זה? רבי עקיבא. ומה הוא אומר מפורש? רביעי אין חמישי, לא? בקודש יש רק רביעי ואין חמישי, ובתרומו שלישי אין רביעי לא. אז יש לך מקור מפורש שרבי עקיבא עצמו סובר שאין רביעי וחמישי. סימן שהוא לא סובר את הקל וחומר של רבי יוסי, כי אם הוא היה סובר את הקל וחומר של רבי יוסי, כיוון שלשיטתו גם בחולין יש שלישי, היינו צריכים להוסיף בתרומו רבי ובקודש חמישי. טוב, אז בזה סיכמנו את מה שנוגע לעניינים. בכל אופן, כיוון שהבאנו כבר את הנושא הזה, הגמרא מדגישה שרואים פה דבר, על מקוסובר צירוף דרבונו. מה הכוונה? אז רש"י מסביר שלבוינו וגחלים זה דברים שמדאורייתא אין בהם טומאה, הם לא אוכל, הם לא משקה, אלא מה? מדרבונו הם טמאים. למה? כי חיבת הקודש, זה שהם חביבים, כי הם עומדים לקודש, שמשמשים את המזבח, מכשרתו. זה מכשיר ונותן להם אופציה לקבל טומאה מדרבונו. כשרבי עקיבא פה משווה סולת וקטורת ולבוינו וגחלים ביחד, משמע שכל הצירוף שלהם הוא כל כולו רעיון של צירוף מדרבונו. אז אומרת הגמרא, זה הוא פליגי דרבי חנין, שהוא עצמו סובר עוד אמר צירוף דאורייתא, שנאמר כף אחת עשרה זהב מלאה כתורת, הכתוב עשה כל מה שבכף אחת. טוב, עכשיו נכנסים לעניין אחר. תנא נוסון זה משנה במסכת העדויות על מחת שנמצאת בבשר. בבית המקדש שחטו בהמה, מצאו מחת בבשר, שהסכין והידיים טהורות והבשר טמא. הגמרא תבאר לאט לאט כל משפט ומשפט פה למה ומדוע. בכל אופן, יש כאן חלוקה. סכין וידיים זה מה זה?
טומאת כלי וטומאת אדם, טהור. אבל הבשר טמא. בשר זה אוכל, בשר יכול להיות שני, נטמא. כל זה אם המחת נמצאת בבשר, נמצאת בפרש של הבהמה, הכל טהור. גם את זה הגמרא תבאר בדף הבא. אמר רבי עקיבא, אם אתה אומר פה משפט כזה, שסכין וידיים טהורות, אפילו במקרה שבשר טמא, מה ההבדל בין סכין לבשר? סכין הוא כלי, ובשר הוא אוכל. כלי יכול להיות ראשון ולא שני, אוכל יכול להיות גם שני. ובכל אופן את הידיים אתה מטהר. זכינו, יוצא לנו כאן דין של זכות, איך רש"י קורא לזה? זכות וטובה ורווח ותקנה היא לנו, לא להפסיד קודשי, שמה? שאין טומאת ידיים במקדוש. הרי אנחנו יודעים שסתם ידיים שניות הם. אדם שבא לאכול סעודה חייב ליטול ידיים קודם ולנגב אותם. למה? כי הידיים הם טומאת שני, נתנו עליהם טומאת שני, ועד שאתה לא נוטל ידיים לא יורדת מהם הטומאה. אם אתה אומר שהידיים לא נטמאו מהמחת והבשר כן, מה ההבדל בין ידיים לבשר? בשר הוא שני וגם ידיים הם שני. מוכח מכאן שלא גזרו טומאת ידיים במקדש. אוהו, הרווחנו הרבה קודשים עכשיו שלא יטמאו מטומאת ידיים. שואלת הגמרא, למה אתה אומר רק על ידיים? יש גם דרבונון גזיר גם על כלים. רבונון גזרו שכל כלי שנגע במשקה נטמא. אם המשקה הוא יש לו חשש טומא. למה? גזירה, אותו משקה זב וזובו. משקה של זב וזובו זה אב הטומא. אז גזרו גם על כלים. ואם כתוב כאן שכלי לא יכול להיטמא במקום שהבשר כן יטמא, אז מוכרח שגם אין גזירת כלים במקדוש, ונימה שאין טומאת ידיים וכלים במקדש. אמר רבי עקיבא, הוכיח מכאן רק ידיים. אומר רב יהודה, אומר רב ויתימה רב יוסי בר חנינא, גזירה של ידיים? ידיים קודם גזירת כלים נשנו. גזירת כלים נעשתה איפה? בעליית חנניה בן חזקיה בן גרון, שגזרו שם על שמונה עשר דובו. אבל גזירת ידיים זה טומאה קדומה יותר. אז בזמן שהעידו את העדות הזאת עוד לא גזרו בכלל כלים, לכן לא גזרו פה את הכלי, לא תימו כאן את הכלי. אבל יכול להיות שאחר כך שגזרו טומאת כלים אולי גזרו אותה גם במקדש. עומר רובה, איך אפשר להגיד את זה? ואות הרוויו בו ביום גזרו תתנן משנה בזווין הספר, כל ספר והידיים, סתם ידיים, והטבול יום והאוכלים, והאוכלים והכלים שנטמאו במשקים, כולם יש להם דין של שני לטומו, עליהם גזרו שם בעליית חנניה בן חזקיה בן גרון. אז כתוב מפורש שידיים וכלים שנטמאו במשקין זה נגזר ביחד. ואם בכל אופן כתוב כאן במשנה שאין ידיים, טומאת ידיים במקדש, תגיד שגם אין טומאת כלים במקדש. אלא אומר רובה, אי אפשר להוכיח פה כלים. למה? אנחנו לטומאת סכין נאפילו בחולין, נאפילו לא במקדש, נאמה לא מטמא. למה? למה לא מטמא? היי סכין דנגע במים, ממאיפה הוא יטמא? אילם דנגע בבשר, ומזה אתה רוצה להגיד שהוא יטמא? האין אוכל מטמא כלי? אז מה תגיד, שהוא נגע במחת? האין כלי מטמא כלי? לכן הסכין בכך לא יכול להיות טמא, אפילו לא בחולי. אבל אם הוא היה נוגע באיזה משקה והיה נטמא מדי רבונון, אולי גם במקדש היה נטמא. לכן אין הוכחה לכלי, רק לידה. טוב, זה הסברנו את דברי רבי עקיבא. עכשיו לעצם העניין, היי מחת, מה הסיפור של המחת פה? מה יביד איתי? הנה מספק מחת, סתם אתה מוצא מחת, אתה מסתפק, אולי יטמאה, אולי לא. והוא יטמא רבי אלעזר,
ורבי יוסי בר חנינא, שני המוראים האלה, אחד אמר לא גזרו על ספק הרוקין שבירושלים. אם אתה מוצא רוק ברחוב, נגעת בו בטעות, אתה לא צריך לחשוש, אולי זה רוק של זהב, אולי לא. לא גזרו על ספק הרוקין שבירושלים. אחד אמר לא גזרו על ספק הכלים שבירושלים, אולי הם נגעו ונטמעו ממשקה. אם כן, המחת הזאת, אפילו שזה ספק כלים, אבל זה בירושלים, אין על זה תומה. אומר רב יהודה, אומר רב, מדובר כגון שעבדה לו מחת ממת. הייתה לו מחת, שהייתה תמאה תומת מת, הוא יודע, והיא עבדה לו, ופתאום היא קירה בבשר, הוא מביא את הבהמה שלו למקדש, שוחטים אותה, והוא מוצא את המחת בפנים. אז יש כאן מחת שהיא ודאי תממת. לכן היא מתמת את הבשר. ולמה את הידיים והכלים לא? נראה עוד מעט, כי יש ספק בכלל אם הם נגעו במחת. רבי יוסי ורבי נמר, לא, בעצם לא מזהים את המחת. אבל מה? כגון שהייתה פרה חסומה, הוא בא מחוץ לירושלים. הוא חסם לה את הפה והביא אותה מחוץ לירושלים ישר למקדש. אז כלי כזה, זה לא נקרא כלים שבירושלים, זה כלים שנמצאים סתם, שגזרו על ספקה. עכשיו עצם הדין שאמרו האמוראים, גוף ורב לוזו ורב איסי בר חנינא, אחד אמר לא גזרו על ספקה ארוכין שבירושלים, ואחד אמר לא גזרו על ספקה כלים שבירושלים. למה צריכים את החידוש שלהם? רוקין תנינה, כלים תנינה, שניהם כתובים במשנה. רוקין תנינה במשנה בשקולי. ותנן כל הרוקין הנמצאים בירושלים תאורים, חוץ משל שוק העליון, שאותו לא תיארו, שם היו מצויים זווים. אז מה החידוש? עונה הגמרא, לא הצריכה, אף אגב דהתחזיק זו. הוא יודע, הוא ראה שזו עבר כאן ברחוב, בירושלים. אחר כך הוא ראה רוק, אף על פי כן לא צריך לחשוש שזה ממנו. כלים תנינה, זה תנא, כל הכלים הנמצאים בירושלים. דרך ירידה לבית התפילה, לפני שהיו בפתח של המקווה, היו שני מסלולים. מסלול היורדים, מסלול העולים. כמו שמצוי בכל מקום שיש הרבה קהל, שיש ציבור גדול שיורד למקווה, אז כדי שלא יהיה תאונה, אחד עולה ואחד יורד, אז מה עושים? עושים מסלול. מסלול אחד ליורדים, מסלול אחד לעולים. אז כל הכלים הנמצאים בירושלים דרך ירידה לבית התפילה, תמיים? הם ודאי תמיים. למה? ודאי לא הספיקו לטבול אותם. מה אתה מדייק? עוד אלמה, סתם כלים שאין לי ראיה, תאורים. אז מוכח מכאן שסתם כלים בירושלים תאורים. מאות אמרה, מה ראיה או לתאמיך? בוא תעבור לסייפה. אי מסייפה. אם מצאו אותם דרך עלייה, תאורים. מה תדייק? דווקא בחזור מהמקווה, ודאי תבלו אותם. עוד אלמה, שאני לא יודע אם תבלו אותם או לא תמיים. אלא, מהברייתא, מהמשנה הזאת שם בשקולים, אתה לא יכול להוכיח כלום. אתה לא יודע מה העיקר, הרי שהוא הסייפה. לכן באים כאן האמוראים ומחדשים לך. אלא, הוא בא לחדש, רי שדווקא. שרק שיש לי הוכחה שזה תמה, אז אני מתמה. אבל סתם כלים, אני מתאר, וסייף עליו דווקא. ולהפוקי גזייתה. מה זה גזייתה? גזייתה, כוונה סמטאות קטנות, שאנשים נשמתים, הם לא רוצים להסתובב שם. הם לא רוצים להסתובב ברחוב. הם לא רוצים להתקל באנשים. בדרך כלל הם תמאים. אז כלים שמצאו בגזייתה האלה, עליהם אני כן חושש שזה תמה. כי זה סמטאות שמוליכות לבייס הטבילה. שם אני כן פוחד, אולי הם נפלו למישהו בדרך למקווה, והוא לא יספיק לטבול אותם. טוב. עכשיו, ולרב דאמר שמדובר כגון שעבדה לו מחת תממת, והיא קירה בבשר. איזה דין יש למחת שנטמעה בתממת? תממת הוא אב התומת. אז מה המחת? היא לא ראשון. מחת זה ברזל. יש לנו כלל, כיוון דאמר מה? בחלל חרב, לומדים מפה שחרב, שזה מתכת, יש לו דין הרי הוא כחלל. אז חרב שנוגעת באמת, יש לה דין של אבי אבוי סתומה. ומחת שנוגעת באב התומה, בתמי מת, יש לה דין של אב התומה.
אז אם ככה, אדם וכן ימנע מליטמו, למה אם מתמת רק את הבשר, למה לא גם את הבן אדם ואת הכלים? אמר רב אשי, זאת אומרת, עזרה רשוסורה בימי. ואז מה? האיש הזה שחט את הבהמה. מישהו יודע בטוח שהוא נגע במחט? לא. מישהו יודע בטוח שהכלי נגע במחט? גם לא. ספק. סופי כתוב אבו שסורה בימי. אבלו, סופי כתוב אבו שסורה בימי. וכל סופי כתוב אבו שסורה בימי ספי קויטוי. היה אפשר להגיד שהזרה נחשבת רשוס היוחי, היא מוקפת מחיצות? לא. מפה מוכח שהיא רשוס הורבי. שואלת הגמרא, רגע, או ברשוס היוחי צפיקו איתו אמרו? למה? מכדה. רשי מוחק את המילים היי מחת. והכוונה, הסכין הזאת שאתה מסתפק אם היא נטמעה מהנחת או לא, דבר שאין בו דעת להישאלו. מה המקור שסופי כתומה בשוסרה מטהור ובשוסיוך יתאמה? המקור של זה, זה אישה סוטה. התורה אומרת, מתי אישה סוטה תמיה? רק שהיא נסתרה עם מישהו. סתירה זה בשוט היחיד. בשוט הרבים אין סתירה. אדם לא מסתתר שם. משם המקור שכל סופי כתומה בשוסרה מטהור. טוב, אז בוא תראה, דום ידי אישה. אישה שאתה מסתפק עם היא לתמיה, אתה יכול לשאול אותה? אתה יכול לשאול אותה. אז ככה אני אומר, איזה דבר סופיק ברשוס הרבים טהור? רק דבר שאתה יכול לשאול אותו. הוא ברשוס הרבים טהור, ברשוס היוחי תמה. אבל כל דבר שאין בו דעת להישאל, בין ברשוס הרבים, בין ברשוס היוחי, ספיקו איתו. אז הכלי הזה, הסכין הזה, בכך צריך להיות אור. מאיפה רבה שדייק שהזורו יש לדין של רשוס הרבי? אפילו אם יש לדין של רשוס היוחיד, ספק דבר שהם הודעת לי שאל גם רשוס היוחיד את האור. עונה הגמרא, משום דה וסופק, תומו אבו בידי אודו. זה לא סתם שאתה מסתפק על הסכין. הבן אדם שנתקל בסכין, הוא מסתפק על הסכין. ואומר רבי יוחנן, ספק תומה הבאה בידי אודום? אפילו שהוא לא מחזיק אותה. נשאלין עליה, אפילו בכלי המונח על גבי קרקע. אז אם כן, כדבר שיש בו דעת להישאל. הרי בן אדם שנתקל בתומו, הוא הולך לרב לשאול. אז אם כן, זה נחשב דבר שיש בו דעת לשאול. אז לכן, אם העזרה הייתה נחשבת רשוס היוחיד, ספיקו איתומה. ואם כתוב בברית, במשנה כאן, בבריתה שלנו שהכלים טהורים, מוכח שהזורו נחשבת רשוסו רבים. עד כאן דף יוטט.